20 צוותים ו-20 גרוטאות יוצאים מספר פעמים בשנה למסע שטח מאילת ועד מטולה. 3,500 שקלים הוא הסכום המרבי להעמדת רכב. מעבר לזה, תגיעו עם יוזמה, שמחה ונחישות. ולא יזיקו גם כמה חלקי חילוף. ואמרתי, את זה עשיתי בשביל זה, וזה הרבק, זה הלא לראות בעיניים, והלא לפחד, והאומץ, והנחישות, ווואלה, כשהגעתי למעלה, אמרתי, עשינו את זה, כאילו, זה הקטע הענק היה. זיו היא הקטנה מארבעת הילדים שלנו, ונפלה עלינו הפצצה, שלזיו יש סרטן דם. איך, לא יודע, אלוהים לא שמע אותנו. הוא יחיד שהוא רוצה אותה לידו. הדבר הכי קשה שעברתי בחיים. וזהו, ואז הראש מתחיל לעבוד. מה אני עושה בשביל להנציח את זיו? איך אני משמר את הזכר שלה? איך אני ממשיך להציף אותה במודעות? עמותת בדרכי זיו הוקמה לזכר זיו, והיא דוגלת בתרומה לזולת ואהבת הארץ. העמותה מקיימת פעילויות חברתיות ושמירה על ערכי טבע ומורשת. ויש לנו המון פרויקטים בקנה, ואז התוודעתי לסיפור הזה של הגרוטרלי. והחלטתי שאני מת לצאת לגרוטרלי ולהקים צוות שנקרא לו צוות זיו. וגם זה יהיה חוויה בשבילנו סוג של להחזיר קצת את הניצוץ ואת הטעם לחיים אחרי תקופה מאוד מאוד קשה ומאוד עצובה. זה היה חוויה מדהימה. כאילו זה מישמש כזה של כולם, של שומרי מסורת וחילונים וקיבוצניקים ועירניקים ומושבניקים ומכל המינים, כל הסוגים, כל הגילים. פשוט מדהים. זה בדיוק התמצית של משהו שכל כך חסר היום בארץ שלנו. את החיבור הזה שכל אחד הלך לזה וכולם מחנות וזה. גרוטרלי הזה הוא מביא איזשהו תרופה בקטע הזה להמון אנשים. וגם בתקציב שפוי ובלי להיכנס להשקעות של מיליונים. וזה נוסחה מדהימה. שחייבים לפתח אותה ולחשוב איך אפשר להנגיש אותה לעוד המון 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 ציבורים, כי זה פשוט מדהים. ווואלה, אם זיו רואה אותנו מלמעלה ורואה מה אנחנו עושים, אז אני בטוח שהיא ככה מחייכת, והיא מה זה מבסוטה בשבילנו, כי היא בטוח הייתה רוצה שאנחנו נהיה שמחים.